תודה לך. נכון מאוד, תודה. החשבון הפתוח שלנו היום הוא עם ממשלות ישראל שזנחו את פיתוח התעסוקה בדרום, ואנחנו שוב פעם עם התמונות המוכרות של עוד מפעל בדרום לקראת סגירה, ולאנשים האלה פשוט אין איפה ללכת לעבוד. ואנחנו שוב פעם מופתעים? זה בא לך בהפתעה? אנחנו כאילו כל פעם מתפעלים מחדש. הרי הכתובת על הקיר, ואנחנו כל פעם מדברים על זה ומדברים על זה, וכל פעם שומעים את הסיסמאות בסגנון של מי צריך אותם, שלא יעשה לנו טובות, אז הנה מי צריך אותם, אלה שצריכים שיהיה להם עבודה. והאמת היא שמדינת ישראל צריכה את התעשייה ואת המפעלים ואת חברות הענק, ואנחנו צריכים לשנות את הדיאלוג שלנו איתם, ולא לשנוא אותם שהם מרוויחים, לדעת לעשות איתם דיל נכון שגן ישלמו מיסים סבירים והתחייבו לתעסוקה, כי המדינה אשמה ולא הם. כל הדעתנו יהיה כזה שאנחנו שונאים עסקים, רווחים ותעשיות, אנחנו נמשיך לשלוח אנשים הביתה, נמשיך לצעוק בחוצות העיר מי צריך אותם, ואני מציע שפעם הבאה שמישהו אומר מי צריך אותם, שבאותו רגע גם יביא את הפתרון, כי זה הפתרון שהם הולכים זאת הביתה. זאת הבעיה, הבעיה היא בשיח שיוצא, שאומר שהחברות הגדולות לא צריך אותם, או הבעיה היא בחוסר תכנון של הממשלות? תראי, בשבוע שעבר התפרסם דוח מבקר המדינה, שהוא עוד נדבך בהיסטוריה הלא מפוארת של רפורמות וכישלונות ותכנונים וכישלונות. כשאתה מפרק את כל העניין, אתה רואה פשוט ניהול גרוע, ניהול אפס של השר האחראי, או חילופים כאלה שבכלל אף אחד לא מעניין אותו. ברור היה כבר לפני 20 ו-25 שנה שאין תוחלת בכלל למחשבה על תחרות במתפרות מול המתפרות של עזה או ירדן. אין לזה תוחלת. והיה צריך לעשות משהו כמו שעשו בקריית גת. אינטל או דמויית אינטל יכולה הייתה לעבור לדימונה או למקום אחר במקום. אני רק מקווה שמעבר צהל לנגב איכשהו יזיז משהו, אבל סיכוי לשנים הקרובות של תעסוקה חדשה עם מפעלים חדשים ברמה גבוהה שמתאימה להכשרה המקצועית של העובדים באזור הדרום, אני מצטער, אני לא רואה. הולך ראש העיר דימונה להשבית את העיר, או לפחות מאיים בזה, יש סיכוי בכלל שמישהו יקשיב לצעקה שלו ויעשה שינוי? א', יש סיכוי שיקשיבו לצעקה. הבחירות עברו. אני בטוח שאנשים רוצים לעשות את השינוי. אני חושב שאנחנו משוללים בדינמיקה ובדי-אן-איי הנכון, ואנחנו צריכים לשנות את הדיסקט. כל עוד אנחנו הולכים אחרי הפופוליזם ואחרי הסיסמאות, לא משם יבוא הפתרון. הקופה היא מוגבלת. אנחנו מדברים על קיצוצים ועל מיסים ועל מה הממשלה תעשה. ועל גרעון. אנחנו לא מדברים על איך להביא לפה תעשייה אמיתית, ומי שמעיז שנייה סיוון, ומי שמעיז לדבר, ישר פוסלים אותו ומדביקים לו סיסמאות. אז נתת את הדוגמה של אינטל, האם מדינת ישראל צריכה לתת הטבות נרחבות למי שמוכן לפתוח פה מפעל? כן, מפני שיש אינטרס על לאינטרס הכספי המיידי, והוא התחברות לתאגידים הגדולים בעולם, למרות כל הסכנות שבזה, אוקיי? יש לזה מערכת סכנות, אבל התחברות לאינטרסים של התאגידים הגדולים בעולם היא התחברות לעולם מערבי, מתועס ברמה הגבוהה. אז בואו נייצר להם עולם נטול נמאס, בואו ניתן להם הטבות אין ספור, ונגיד להם, יאללה, תעודדו את התעסוקה אצלנו. קודם כל, זה לא מה שצריך להיות בהכרח, אבל אנחנו מתחרים, ותאגידים מתחרים על אנחנו מתחרים עם מדינות אחרות שעושות את הדברים הנוראים האלה שאת אומרת. ואז הם הולכים ופותחים שם את המפעלים ועושים את התעשייה. רק בישראל יודעים להביא לפה תאגיד ואז להגיד לו, אם היית משלם מס מלא, זה המס, נתנו לך מתנה. אבל במקום אחר, זה כמו שתי חנויות מקולת אחת על יד השנייה, הן מתחרות בין היתר במחירים. המחיר שמשקיע חוץ רואה זה המס. אני לא אומר שצריך להשתולל. מס ושכר, אל תשכחו, אולי לא נעלה את שכר המינימום. לא, אבל בזה אנחנו יותר גרועים, אין לנו שום דבר אטרקטיבי, אנחנו באזור מסוכן, השכר פה נורא גבוה, אנחנו צריכים להיות אטרקטיביים, אנחנו לא כל כך יפים. סיבה. אנחנו צריכים להיות יותר בעלי פשרות שאנחנו מחפשים את ה... לפני, אני חושב, 15-16 שנה, התחילה תחרות עולמית אדירה על עצם מיקום הרישום של פירמות. כשפירמות יכלו לעבור ממקום למקור, היא התחילה תחרות על התנאים הטובים מבחינת מיסוי שמציעים לפירמות, ואז נוצרת תחרות אדירה בין מקומות, והמון פירמות בוחרות להירשם במקום שבו הן חייבות לשלם הכי פחות מס, או שבו הרישום יותר קל, או שהרגולציה יותר קלה. אני רוצה רק לומר משהו בהקשר. הייתה תחרות אדירה בעולם. רק מילה אחת בהקשר הזה. היתרון שלנו, ואני מכיר טוב את התחום הזה, אנחנו לא כמו איזה מקלט מס שחברה כמו גוגל תפתח. אם גוגל פותחת משהו בנגב, זה המוח הישראלי היהודי, זה יעשה היגיון לכולם. זה לא איזה מקלט מס, ולכן זה יתרון עצום, כי הם רוצים להיות פה. נסיים בקריאה לקרוא לגוגל, לבוא ולפתוח אצלנו ולעבור לנושא הבא, ירידת מחירי הנדלן באזור המרכז.